להיות פה הבוקר באירוע שפותח את השנה החגיגית הזאת, ואנחנו רוצות לצייד אתכם, זוהי שנת בר מצווה, ב-13 דברים, מתנות לחיים, נטלי אומרת לי, ברגע הזה. אז קודם כל, מפת ארץ ישראל, למד והכר אותה ברגליים, בעיניים ובנסיעה, כי אין לי ארץ אחרת. ואחר כך מצפן, תנו לו להזכיר לכם את המצפון, כי מה תמיד הוא יודע איזה בחירות נכון וכדאי לעשות. ופנס, להאיר את הדרך, לגרש את החושך. אני ממשיכה. זכוכית מגדלת, להבחין בעזרתה בפרטים הקטנים של החיים ובמקומות שכדאי עוד לעבוד בהם ולתקן. תמונת משפחתך, קרוב ללב, איפה שהכי טוב ולפעמים גם כואב. חצים, שיהיה לי מה לפגוע במטרות שתציבו בעיניכם. סוכריות גומי, לחשיבה גמישה, לרכות ולרגישות כלפי הסביבה. מפתח, כדי להיות פתוח ולהצליח להגיע לכל לב ולכל הצלחה. ושעות, קחו את הזמן, אל תמהרו להתבגר. יש פה משחק חברה, כדי שנזכור כמה טוב יש בחברים שלנו שאנחנו בחרנו. מראה, להביט בה ולאהוב את מי שאני רואה שם. לשקף את המציאות בה אני חי. בלון, שיהיה לנו מאיפה לקחת אוויר כשמרגישים שעוד רגע נתפוצץ. ולסיום, דובדבן, כדי שכל אחד ואחת מכם יזכרו שאתם הדובדבן שבקצפת.